אז מה נגיד, היום התקשר אליי מנהל בית ספר, מנהל בית ספר תיכון ממלכתי, מה שנקרא הכי רגיל בעולם. הוא אומר לי, תשמע בני, אין מצב בעולם שאני נותן למורים שלי לדבר על, על רבי שמעון בר יוחאי, זה לא יקרה. לא יקרה, אצלנו לא מדברים על, על רבנים ועל הילולות, ועל... זה לא מתאים לנו בכלל בכלל. אז אני לא אדבר על זה, הוא אומר. אז הוא אומר, אבל אני גם לא הולך לדבר איתם על בר כוכבה ועל המרד ועל הטירוף הזה. לא מתאים לי בכלל בכלל לדבר על בר כוכבה. אז אתה, מה אתה רוצה? הוא אומר לי, המנהל הזה, על מה אני הולך לדבר בלג בעומר? אני צריך להנחות את המורים שלי, על מה לדבר? לא רוצה לדבר על רבי שמעון, לא רוצה לדבר על בר כוכבה. אז אני אומר, תדבר על תפוחי אדמה. הוא אומר, אבל אסור לעשות מדורות. אמרו, גם לא עושים, כאילו, בקיצור, בלגן גדול. באמת, באמת, זה אחד התאריכים בלוח השנה העברי, שהוא קיבל מה שנקרא כמו מכונית חבוטה כזאת, שמקבל מכות מכל מיני מקומות, ובסוף, אבל הוא נוסע, הוא נוסע. כשאתם מסתכלים היום על ההיערכות של המשטרה ומכבי אש בדרך למירון, אתם מבינים שהמכונית הזאת, החבוטה מכל הכיוונים, לא רק נוסעת, אבל יש בה איזשהו רנסנס כזה של, אני רואה את לוסיאן כאן מולי, אומר, מה זה הדבר הזה? זה פגני, זה לא קשור ליהדות בכלל. איך זה נוגע אלינו בכלל הדבר הזה? ואני חושב שצריך המון חיבה, כדי להתמודד עם גלגולו של יום, כדי לעמוד באמת מקרוב, צריך קודם כל להגיד, בא לי לחבב אותך. לא לבוא עם ציפורניים, לא לבוא עם סכינים, לא לבוא עם... לבוא בסקרנות. לבוא בסקרנות כמו שאוהבים ללמוד סודות. אז זו הפתיחה שלי, כי אנחנו הולכים עכשיו לטייל מפרשת השבוע, פרשת אמור, ואת אומר, וואי, איזה גלגול, יצא לנו ככה, יום חמישי בערב, ללג בעומר, וערב שבת פרשת אמור, אז אנחנו שם, אנחנו לגמרי לגמרי שם, פרשת שבוע עם לג בעומר, ומנסים לעמוד על הסוד הזה, בסדר? אביקם, פגני לחלוטין, אבל תוריד את הציפורניים רק, תעשה טובה, תבוא בנחת, רק בנחת, לא, אנחנו באים לעשות את זה נחמד, יאללה. הדבר ראשון שאני רוצה כמובן לומר שאחד הדברים המרגשים בשיעור הזה שנהיה לנו, הוא כבר לא קשור לקורונה הזום הזה, הוא סתם שיעור שמתרחש על המסך, שאנשים שמשתתפים ככה באופן סדיר וקבוע, מזמינים אותנו להקדיש את השיעור לקרובים משפחה שלהם, שמכל מיני סיפורי חיים, וכשמתחילים לספר סיפורי חיים, אז העולם נהיה הרבה יותר רך. זה מה שבא לי להגיד לכם, העולם פשוט נהיה יותר רך, ובקטע של העולם הרך, אז אנחנו היום מקדישים את השיעור לבקשתה של שושי, שלומדת אצלנו קבוע, שושי כהן, אני נורא מקווה שאת נמצאת פה שושי, לא ראיתי אותך, אבל שושי איבדה את אח שלה ממש לפני פחות מחצי שנה, בדום לב הוא ככה הסתלק בבית, ו... שושי מספרת לי על האח שלה, יאיר, בן תמר, שהוא פשוט היה במסירות נורא נורא, איש מסור, לב גדול, אמא שלו ב-94, כל הזמן טיפל בה, מלא חברים, מלא אנשים, מלא פנים, אדם שרואים על הפנים שלו הצלם אלוהים של האדם, ופתאום ככה טרח, וואו, זה קשה אפילו להגיד, ככה הסתלק לו מן העולם, ושושי מקדישה את השיעור הזה שאנחנו הולכים לדבר על הסוד הזה של לג בעומר לעילוי נשמתו, אז אני מתחבר אל התפילות שלך שושי ואני מתחיל את הלימוד. אז מאיפה מתחילים? מתחילים מההתחלה, כשההתחלה היא כמובן, כשאני אומר פרשת אמור, אנחנו נמצאים בימי ספירת העומר. זה נכון, פרשת אמור מחולקת לכמה נושאים, שזה דבר נורא מעניין בפני עצמו. הנושא האחד הוא כל הסיפור של תומעה של כהנים, אחרי זה מדברים איתנו על נושא של אנשים עם מוגבלויות שעובדים, שאסור להם לעבוד בבית המקדש, סוגיות מאוד מאוד רציניות, מרתקות.
אבל אז פרק כ"ג בספר ויקרא מתחיל את סיפור לוח השנה המקראי. עכשיו, אפשר לדבר עליו המון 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 זמן, אנחנו לא נעשה את זה, אנחנו נתמקד בעיקר, בעיקר בספירת העומר, גם מי שהיה איתי בשיעור אתמול עם ליאת רגב, אז אנחנו בעצם אמרתי שם, שעם ליאת דיברנו הרבה על לוח השנה מפסח ועד סוכות, אז אמרתי שאת ל"ג בעומר אני אשמור להיום. אז הנה ל"ג בעומר שלנו. אז בואו ניכנס, נעשה את זה מסודר לפי הסדר שאפשר לעשות, קודם כל את הפסוקים. בסדר? אני מקווה שאתם רואים את הפסוקים מול העיניים. בסדר? אנחנו בויקרא פרק כ"ג, בסדר? שזה פרשת המועדים. אני לא מקריא את כל הפרשה, אתם רואים את ההתחלה מול המסך, אסתר, ערב טוב, אני מקווה שאת רואה את המסך היטב, בסדר? את יכולה לעשות לי עם הראש כן, אם את רואה טוב. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, מועדי אדוני אשר תקראו אותם מקראי קודש, אלה הם מועדיי, ואז מספרים לנו על השבת, ואחרי השבת על פסח, ואז מתחיל ככה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, וקצרתם את קצירה, והבאתם את עומר ראשית קצירכם אל הכהן, והניף את העומר לפני אדוני לרצונכם ממחורת השבת יניפנו הכהן. וזה הסיפור של יום הנפת העומר עם כל ה... אפשר להגיד תררם שמסביבו, שזה קורה ממחורת השבת, ולכו תתווכחו בין הצדוקים והפורשים, מה זה בדיוק ממחורת השבת, אבל אז אומרת לנו התורה בפסוק ט"ו את הדבר הבא. וספרתם לכם, ממחורת השבת, מיום אביאכם את עומר התנופה, בסדר? ממחורת השבת, מיום אביאכם את עומר התנופה, שבע שבתות תמימות תהיינה, עד ממחורת השבת השביעית, תספרו 50 יום, והקרבתם מנחה חדשה לאדוני. בעצם כשאתה קורא את הדבר הזה, אתה יודע באופן מאוד מאוד ודאי, קודם כל, שהקשר בין פסח לבין שבועות, הוא קשר אינטגרלי. אחד הדברים המפתיעים כשלומדים את התורה בעיניים פתוחות, פשוטות, בלי תיווכים ובלי זיכרונות מגיל הנעורים, זה כשאתה רואה שבעצם לחג השבועות אין תאריך. לחג הפסח אומרים לנו, ב-14 יום בין הארבעים תעשו פסח, ובלילה 15 לחודש ניסן, חג מצות 7 ימים. אז יש תאריך. לחג הסוכות יש תאריך, לראש השנה יש תאריך, ליום כיפור יש תאריך, אלה מועדי מקראי השם אשר תקראו אותם. אבל אז, אחרי שאנחנו עוברים את חג הפסח ממחרת השבת, תספרו 50 יום, והקרבתם מנחה חדשה. ואז אנחנו יודעים, המנחה החדשה, ביום הקריב המנחה החדשה, זה יהיה חג של מלות שבעת שבועות, ספירת הימים, נכון? תספרו 50 יום, שזה מלות שבעת שבועות הספירה, ואז תחגגו חג שאנחנו קוראים לו חג השבועות, על שם כנראה ספירת 7 שבועות, 7 שבתות, תמימות תהיינה. אין תאריך, מה שאצלנו כל כך כל כך רגילים להגיד חג מתן תורה. נכון? כולנו רגילים להגיד חג מתן תורה. בתורה זה לא כתוב. בתורה לא כתוב שתחגגו את יום ו' בסיוון, שהוא יום מתן תורה. אין דבר כזה. אין דבר כזה. עכשיו, אני לא נכנס לכל הוויכוחים על הלוח, וכל הוויכוחים הצדוקים לפורשים. אני רק אומר שהקשר בין חג, נקרא לזה ככה, עומר התנופה של השעורה, והמנחה החדשה של החיטה, זאת המסגרת של ספירת העומר. אנחנו מחברים את השעורה לחיטה. זה כל הסיפור, השעורה והחיטה, שם אנחנו נמצאים, בתווך הזה בין השעורה לחיטה, בין יום הנף העומר של השעורה, לבין יום הקרבת המנחה של הלחם מן החיטה. עכשיו, על זה אפשר להתחיל לדרוש 1,000 דרשות, כי השעורה זה מאכל בהמה, והחיטה זה מאכל אדם, ואנחנו עולים ממדרגות, אפשר להתחיל את כל סיפורי הקבלה, זה נפלא מאוד מאוד, אבל ברמה הכי פשוטה, הכי בסיסית, אתה סופר 7 שבועות בין זה לזה. למה אתה סופר? מה הנימוק לספירה? כאן אני יכול להיכנס כבר
אל פרשנויות, אתם רואים את הדף לפניכם, אני הכנתי איזה דף יחסית מאוד מאוד צנוע, מאוד מאוד קטן, שמספר קצת את הסיפור של הלמה. אתם רואים המקור הראשון שהבאתי, אני מקווה שאתם רואים היטב את המסך מולכם? רואים? אוקיי? אז אתם רואים שהמקור הראשון זה ספר אבוד רהם. אבוד רהם זה יהודי ספרדי, מן המאה ה-14 לספירה, תחשבו מה זה יהדות ספרד ככה, בתקופת הקלאסיקה שלה, יהדות ספרד המאוד גאה ומאוד עשירה ברוח וגם בחומר. רבי דוד אבוד רהם כתב את הסידור הספרדי הראשון. זה הסידור תפילה הספרדי הראשון, ובתוך הסידור הוא כותב גם את סדר הסידור וגם את הנימוקים. ואז הוא אומר, למה צריך לספור ספירת העומר? כותב אבוד רהם. הטעם שציווה הקדוש ברוך הוא לספור את העומר, מפני שכל אחד מישראל היה עסוק בקציר שלו, והיו מפוזרים כל אחד בגרנו, וציווה למנות שלא ישכחו זמן עלייתם לרגל. הוא אומר, אם אני אשאיר אותם בעונה הבוערת, הסיכוי שהם יגיעו הוא קטן מאוד. אני צריך להזכיר להם את העלייה לרגל, לכן תספרו. כלומר, לא לשכוח. ואז הנימוק השני, ויש אומרים, טעם אחר, מפני שהעולם בצער מפסח עד שבועות על התבועות ועל האילנות. לפיכך ציווה הקדוש ברוך הוא לספור ימים אלו, שנזכור צער העולם, ולשוב לו בלבב שלם, ולהתחנן לפניו לרחם עלינו ועל הבריות ועל הארץ, שיהיו התבועות כתקנן, שהם סיבת חיינו, שאם אין קמח, אין תורה. איזה רעיון מקסים. בואו נעמוד שנייה, אני סוגר את המסך, על שני החלקים בדברי אבוד רהם. בסדר? זה מקור קלאסי, ספרדי מימי הביניים, שאומר לנו, הנימוק האחד, תשמעו, יש מצוות עלייה לרגל, 3 פעמים בשנה, בחג השבועות, נכון? בחג המצות, חג השבועות וחג הסוכות. מכיוון שאתם חייבים לעלות לרגל, אז אני לא רוצה שתשכחו. אבל אז שואל בני, סליחה, למה הם חייבים לעלות לרגל באמצע העונה? איזה מין דבר זה לקחת חקלאי, תחשבו על עצמכם שאתם נמצאים באמצע עונה, אני לא יודע מאיזה מקצועות אתם באים, תנחסו, בא לי לקחת את המקצוע ככה סתם, רואה חשבון, בסדר? אתם מכירים את הרואה חשבון? תמר, אני רואה שאת צוחקת, כנראה את מכירה, בסדר? לא מכירה, אבל רואה חשבון, מה אתם יודעים עליהם? מה שאני יודע עליהם, יש להם את התקופה של הרבעונים, הם יודעים שברבעון לא יוצאים לחופש, הם יודעים שיש זמן שהם צריכים להגיש דוח. דוח שנתי זה הכי גרוע. הכי גרוע. אין חופשות, אין שום סמך, כלום. אני עכשיו מכין דוח. עכשיו תארו לעצמכם שבאמצע העונה הבוערת שלו, אומרים לו, סליחה, עכשיו אתה עולה לרגל. זה הזוי, זה פשוט הזוי. עכשיו אני אגיד לכם שכשאני חושב על התורה, אני חושב על החקלאות, אני חושב על עם, בסדר? אוקיי, עבודה סוציאלית זה תמיד בוער, אין לזה תאריך תפוקה, זה כל הזמן מקפיצים אתכם, רק שלא משלמים לכם על זה. עזבו, לא נדבר על זה עכשיו. הרעיון הזה של חברה חקלאית, תנסו להיכנס איתי רגע לראש, בסדר? תנסו להיכנס לראש חברה חקלאית. אני מוכן לאמר ולהגיד ש90% מהאוכלוסייה היו חקלאים. מי זה 10% האחרים? 10% האחרים היו עובדי ציבור. מה זה עובדי ציבור? לוויים למשל, שהם היו המורים, או עובדי המקדש, או עובדי, נכון, עובדי המדינה. 10% בערך היו עובדי ציבור, 90% היו חקלאים במשק קוטרקי. מה זה משק קוטרקי? כל אחד עובד את אדמתו. לאחד יש שדה וכרם ודיר, נכון? כל אחד מנהל את המשק שלו. והתקופה של הקציר זה עונה בוערת. עכשיו, בפסח אנחנו נמצאים עוד טרום העונה. זה הרגע שלפני תחילת העונה. במוצאי הפסח, בסוף, כשאנחנו כבר בפסח, אומרים, עכשיו תתחיל לקצור. ומתחיל עם סעורים, אבל העונה הולכת וגדלה. מה קורה מיד אחרי הקציר? אחרי הקציר יש דייש. אחרי הדייש, נכון, יש תהליך שלם של עבודה חקלאית. כשהתורה רוצה לברך אותנו, בפרשת בחוקותיי, אנחנו נגיע לזה בעוד שבועיים בעזרת השם, התורה תגיד לנו, והשיג לכם דייש את בציר, בציר ישיג את זרה, אתם תעבדו עד שתצא לכם הנשמה, לא יהיה ימי חופש. זאת הברכה של התורה, כל כך הרבה יבול,
כל כך הרבה דגן, כל כך הרבה פירות, אז אתם תעבדו בחוקותיי תלכו, תרוויחו המון. אבל כשאני מגיע לחגים, אתה אומר לי, אבו דרם, כדי שלא ישכח, כי אם באמצע עונה, אני צריך שהם יספרו. עד שאתה אומר להם, תספרו, אולי תציע להם. אתם יודעים שיש יש תר, יש תר, תר, תלמוד ירושלמי, שאומר, למה אין שבעה ימי חג בחג השבועות? למה בחג הסוכות יש שבעה ימים, ואפילו שמונה, ובחג הפסח שבעה? למה בחג השבועות יש יום אחד וזהו, ולא יותר? עונה התלמוד הירושלמי, אתה לא יכול להוציא אנשים עובדים לשבעה ימי שבתון באמצע העונה. הירושלמי הבין משהו. הוא אומר, אי אפשר לעשות דבר כזה, לבטל את האומה כולה באמצע עונת הקציר. זה אני אומר לפירוש הראשון של אבו דרם, שהוא בעיניי פירוש מאוד קשה. הפירוש השני שלו נראה לי הרבה יותר מעניין. שהוא אומר ספירה, זה ביטוי לדאגה. תחשבו על הפירוש הזה, שספירה שאדם סופר, הוא דורך את הימים, כל יום הוא סופר וסופר ודואג ודואג, הוא אומר רק שיעבור בשלום. ספירת העומר כביטוי לדופק של הלב, כביטוי לאיזושהי מציאות מאוד מאוד גדולה שמלווה את כל החקלאים, כי תארו לעצמכם מה קורה כשבאמצע ימי הקציר פתאום מתח של גשמים. איזה אסון. עמל של שנה יכול לרדת לטמיון. אם הייתי שואל אתכם בבוחן פתע מהתנ"ך, איפה אנחנו מוצאים שבאמצע ימי קציר יורד מתח וכולם נכנסים להיסטריה? טרח, בני, אתה, לפני שגמרתי לשאול, אתה כבר עונה. נכון, בספר שמואל יש לנו את התיאור המזעזע, כששמואל מבין שהעם בחר בשאול למלך, הוא אוסף אותם בגלגל, ואז הוא אומר, אני אראה לכם את יד השם. והימים הם ימי קציר, והוא מתפלל להשם ויורד גשם ניתח ארצה, ואנשים מבועלים וצועקים אליו, עזוב, אנחנו לא רוצים מלך, לא רוצים כלום, אנחנו רק רוצים פרנסה, רוצים שהגשם ייפסק ואנחנו נוכל להתפרנס. אנחנו לא נדבר פוליטיקה, מה מעניין את האנשים, נכון? עזוב אותי, העיקר שמישהו ידאג לנו לפרנסה, זה מה שמעניין אותנו. העם צועק כי יורד גשם בימי קציר, זה נורא נורא מלחיץ. אומר אבו דרם, בגלל זה סופרים ספירת העומר, כי זה מלווה את הלחץ. עכשיו, איפה אנחנו ואיפה זה? כמה התרחקנו? נכון, אנחנו אומרים, מפני חטאינו, גלינו מארצנו ונתרחקנו מעל אדמתנו. אנחנו בכלל לא מבינים את הלחץ הזה. כמה מפה, אם יש פה רק איזה 290 איש, כמה מפה אנשים שבימי הקציר הם לא ישנים בלילה מרוב דאגה? נכון? יש לנו את הדאגות שלנו, אם הייתי שואל כמה אנשים לא ישנים בלילה, הרבה היו מצביעים. אבל כמה אנשים לא ישנים בלילה בגלל הקציר? כמה זה מטריד אותם? זה לא, אנחנו התרחקנו. אנחנו חברה של הייטק, חברה של תעשייה, חברה של שירותים חברתיים, אבל אנחנו לא חקלאים. מיעוט שבמיעוט מתוכנו חקלאים. אז עד כאן זה היה אבו דרם. פירוש אחר שקודם בכ-200 שנה לאבו דרם, ובכל זאת אני מביא אותו אחרי, זה הרמב״ם במורה נבוכים. אתם רואים לפניכם במסך? הרמב״ם במורה נבוכים. אומר הרמב״ם, שבועות, חג השבועות, הוא יום מתן תורה. זאת אומרת, הרמב״ם כבר לא מתעסק עם החוויה החקלאית, הרמב״ם אומר מתן תורה. ולהגדיל היום ההוא, נמנו הימים מן המועד הראשון אליו, כמי שממתין בו הנאמן שבאוהביו. ושהוא מונה יום, וגם שעות, וזאת היא סיבת ספירת העומר, מיום צאתנו ממצרים, עד יום מתן תורה, שהוא היה כוונה והתכלית ביציאתם, באומרו ואביא אתכם אליי. האמת כל כך יפה, וכל כך רחוק מהאדמה. זאת אומרת, הרמב״ם היה, מה אני יכול לתת לו ציונים? הוא היה ענק בפילוסופיה, וענק ברפואה, וענק בתורה, וענק. אחד באמת, אחד יחיד בדורות. אבל הפירוש שלו, שהוא כל כך יפה, הוא תלוש לגמרי מהחוויה החקלאית של פרשת אמור. פרשת אמור, הריח שלה הוא ריח של חקלאות. כשאתה נוסע עכשיו באזורים חקלאיים, הייתי בשבוע שעבר באזור קיבוץ נחל עוז, אתה הולך ולצדך קוצרים את השדות, הריח של הקציר
זה ריח של ארץ ישראל בעונה הזאת בדיוק. זאת העונה שלנו. הרמב״ם הכיר את העונה הזאת, הוא חי בארץ, הוא חי במצרים, זה לא שהוא לא חי, אבל הוא לא חי את הריח של האדמה. ומבחינת הרמב״ם, התורה, התורה, תראו מה זה איש רוח. מבחינתו היציאה ממצרים עד מתן תורה, זה ימי ספירת העומר. בשבילו הוא נושא עיניים לשמיים. ולמה בן אדם סופר ספירת עומר לשיטתו של הרמב״ם? כי הוא מתגעגע אל השחזור של מעמד הר סיני. כל יום, כל יום הוא סופר וסופר, מתי אני אגיע להר, מתי אני אגיע להר, היום יום אחד, היום 30 יום, אני רוצה להגיע, רוצה, מתקרב, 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 חם, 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 מתחמם, עד שאני מגיע למלכות שבמלכות, אני מגיע לפסגה, אני מגיע ליום ה-50, לחג מתן תורה. אתם מבינים את הרמב״ם הזה, שזה כל כך רוחני, וכל כך לא מחובר לארץ. אוקיי, אבל זה יפה. מה שתגידו זה יפה. אז הנה שני נתיבים, נכון? נתיב אחד מחובר לגמרי לחוויה החקלאית, והנתיב השני לגמרי לחוויה התורנית הרוחנית, ובין זה לזה כמובן, גם הוא, גם אבו דרם, גם הרמב״ם, כמו שאתם בוודאי שמתם לב, שניהם לא מכירים מה? שניהם לא מכירים את האבלות של ימי העומר. שניהם לא מכירים את המנהג הזה של מתאבלים בימי העומר, מאיפה הדבר הזה נולד? שאנחנו, ימי העומר הם ימים שלא מתחתנים בהם, ימי העומר הם ימים של סוג של אבלות כלשהי. אני עוד לא הגעתי לדבר על ל"ג בעומר, זה מחכה לי עוד כמה דקות. בסדר? אין. אני קודם כל מבטיח לכם נאמנה, שכל עוד לא מצאנו בגניזות האלמוניות בכל העולם, לא מצאנו משהו חדש, אין לנו שום עדות, משום מקום, לא משנה, לא תלמוד, לא ספרי גאונים, לא ספרי ראשונים, עד מוצאי ימי הביניים. אין שום אזכור ליום שנקרא ל"ג בעומר. אין, פשוט אין. אם אתם שואלים על לוח השנה העברי, החידוש הגדול ביותר הוא היום הזה שנקרא ל"ג בעומר. תנסו לחשוב, אתם יכולים להגיד לי יום העצמאות, אתם יכולים להגיד לי יום ירושלים, נכון, זה חדש עוד יותר. אבל בלוח השנה שכאילו ירשנו מאבותינו, שלא לא, לא, לא החברה הישראלית או הציונית הנפיקה לעולם או ליהודים, אלא שירשנו מאבותינו ל"ג בעומר הוא חג, או יום ציון, או יום הילולה, או איך שנקרא לו, שעד מוצאי ימי הביניים איש לא ידע על קיומו, פשוט לא ידע על קיומו. מה כן הם ידעו? מה כן הם ידעו? אני בכל זאת אשתף את המסך. אתם רואים, אני מחזיק פה ביד ספר שנקרא קולבו. ספר קולבו שמספר את כל המנהגים שהוא הכיר מימי, הוא חי במאה ה-15, בסדר? אבל הוא מספר על המנהגים שהיו לפניו. מה אומר לי הספר קולבו? מנהג. מנהג שלא לכנוס מפסח עד ל"ג בעומר. הוא יודע את זה. הוא יודע שלא מתחתנים מפסח עד ל"ג בעומר, וגם לא מסתפרים מפסח עד ל"ג בעומר. מפני אבלות, 12,000 תלמידים שהיו לו לרבי עקיבא, וכולם מתו באסכרה, סוג של מגפה, באותו זמן, על שלא נהגו כבוד זה לזה. זה המקור שנדמה לי כל מי שלמד אי פעם, כולנו גדלנו על המקור הזה. כולנו גדלנו על המקום הזה שאומר מה? שאומר המוות של תלמידי רבי עקיבא, היה איזושהי מגפה, הוא אומר 12,000 תלמידים, אתם מכירים את המספר 24,000 תלמידים, נכון? שמתו כולם בפרק אחד, סוג של מגפה, מה צריך להגיד על... כמה מתו בהודו בימים האלה עכשיו, בסדר? אז אנחנו מבינים שיש דבר כזה מגפה שאוכלת בכל פה, אז הטענה של הספר קולבו על פי התלמוד, צריך להגיד על פי התלמוד, שבפרק הזה, מפסח ועד ל"ג בעומר, כותב לנו עזרא שהזכרה זה שעלת, כלומר, זה רעיון נחמד, רק אין לנו שום הוכחה לזה, סוג של מגפה, ושמתו במגפה, למה? למה הם מתו? אז אומר לנו הספר קולבו שהם לא נהגו כבוד זה בזה. עכשיו זה דבר מזעזע לחשוב,
שהתלמידים של רבי עקיבא, שהיה זה שאמר הכלל הגדול בתורה ואהבת לרעך כמוך, תלמידיו נהרגו במגפה על שלא נהגו כבוד זה בזה. זה פשוט, זה כואב פיזית לחשוב איך תורה לא עוברת לתלמידים. מה זה שווה שאתם קוראים לעצמכם תלמידים של רבי עקיבא, אם אתם מבזים זה את זה, אם אתם מקלסים, לועגים זה לזה, אוכלים אחד את השני, נורא ואיום. אבל זה המסורת שמקובלת על יהודי אשכנז במאה ה-15, שמתו באסקרה, מתו בסוג של מגפה, ככה, ככה, זה המסורת הישנה. השולחן ערוך, כן, רבי יוסף קארו, שזה המאה ה-16, אומר לנו את הדבר הבא, נוהגים שלא לישא אישה בין פסח לעצרת עד ל"ג לעומר, מפני שבאותו זמן מתו תלמידי רבי עקיבא. נוהגים שלא להסתפר עד ל"ג בעומר, שאומרים שאז פסקו מלמות, ואין להסתפר עד יום ל"ד בבוקר, אלא אם כן ל"ג בערב שבת, כמו עכשיו, נכון? שאז מסתפרים בו מפני כבוד השבת. זה בדיוק כמו השנה. זאת אומרת, גם לספרדים שהולכים אחרי רבי יוסף קארו, אומרים לכבוד שבת, אתם לא תחכו עד סוף ל"ג בעומר, אלא כבר ביום ל"ג בעומר אתם מותרים. ואומר רבי משה איסרליש בקרקוב, באותה תקופה של המאה ה-16, במדינות אלו, כלומר בפולין, במזרח אירופה, אין נוהגים כדבריו, אלא מסתפרים ביום ל"ד ג' ומרבים בו קצת שמחה. ואני שואל רבי משה איסרליש, כן, שהוא אומר מרבים בו קצת שמחה, סגרתי את המסך, למה? למה מרבים בו קצת שמחה? מה קרה? מה היה שם ביום הזה ל"ג בעומר? אני מבטיח לכם נאמנה, שאף אחד לא כתב בשם רבי משה איסרליש, למה נוהגים בו קצת שמחה? לא סיפרו לנו. אז אתם יודעים, יבואו אנשים ויגידו בגלל שזה האביב. ובאביב כל בית ספר לוקח יום של ברייק, יום של חופש כדי לצאת קצת לנפוש בלבלוב של העצים, לצאת קצת לפוג, לצאת לשחק קצת, לעשות יום כיף. אוקיי, נייס, אבל למה ל"ג בעומר? זה היום, יום ל"ג בעומר, זה הפך להיות ליום שכזה. אז מה יש לנו כרגע? אני רץ מהר קצת. יש לנו שלושה דברים. יש לנו ספירת העומר, נכון? יש לנו ספירת העומר. יש לנו את ימי הספירה שהפכו להיות בחלקם לימי אבלות, ויש לנו יום ל"ג בעומר שנוהגים בו קצת שמחה. למה? עוד רגע. אני מתקדם, במאה ה-17 חי בגלית בפולין יהודי בשם רבי דוד סגל. משפחת סגל המפורסמת עד היום, משפחה של לוויים, כן, סגני לוויה קוראים להם. והספר שלו נקרא תורי זהב, הכינוי שלו תז. אתם רואים תת זין? תת זין זה השם של הספר שלו, תורי זהב. והוא אומר, יש לומר, דוודאי, העיקר שאחר למד ג' בעומר לא מתו. ואפילו אחי, נוהגים קצת אבלות. למה? מחמת גזרת תף תף נון וב, שהייתה באשכנז בין פסח לעצרת. והוא כבר מספר לנו, אני סוגר את המסך, אותו דוד סגל, ספר תורי זהב, מספר לנו שהאשכנזים לא מגבילים את האבלות שהם נוהגים בימי העומר עד ל"ג בעומר ואז מתחילים לשמוח, אלא הם עושים יום אחד של הפסקה, שהוא יום עלום שכזה, יום ל"ג בעומר, אבל מיד אחר כך ממשיכים לאורך כל חודש סיוון, בגלל גזרות תתנו. מה שאנחנו מכירים ממסעי הצלב, תתנו זה 1096. המסעי הצלב, כמו שאתם יודעים, שהמסעות היו תמיד באביב, הם חיכו להפשרת השלגים, האנשים הבאמת באמת שונאי ישראל הללו, וכשהם באו מצפון לדרום, הם עברו בעמק הריין, אזור אלזס, ושחטו כפרים שלמים של יהודים. אנחנו מכירים את שפיירה, וורמייזה, מגנצה, מה שנקרא שום, קהילות שום. אנחנו מכירים את התפילות שנכתבו, אב הרחמים, נכון, אנחנו מכירים, אומרים את זה בשבתות האשכנזים, שאנחנו מתפלים על קהילות הקודש שמסרו נפשם, על קדושת השם, הנאהבים והנעימים. קהילות שלמות שנרצחו בחודש אייר. ואומר הספר דוד סגל, ספר תורי זהב,
אומר לנו במאה ה-17, תדעו לכם, בכל אשכנז, מזרח אירופה, מערב אירופה, בחודש אייר, זה חודש אבלות, לזכר גזרו, מסע הצלב. ויום ל"ג בעומר זה יום הפוגה, יום הפסקה באבלות הזאת. למה הוא לא אומר? אבל יום ל"ג בעומר זה יום, עכשיו פתאום אתם מבינים, שיש לנו בעצם עם עם שתי מסורות. עם עם שתי מסורות. מסורת אחת, הספרדית, היא המסורת שמדברת על יום המגפה של רבי, של תלמידי רבי עקיבא, שפסקה המגפה בל"ג בעומר, והמסורת האשכנזית, שמוסיפה על המסורת הספרדית ואומרת, גזרות מסע הצלב, תתנו. ואז יש לנו את כל חודש אייר. וככה נוצרו שתי המסורות הללו. עכשיו אפשר מאוד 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 להאריך במסורות האלה, אני לא עושה מזה עכשיו שיעור בהלכה, אבל בא לי לתת לכם מתוך רבי יהודה לוי, אחד הפיוטים שלו, שכתב ממש פיוט לימי ספירת העומר. זה פיוט כל כך מרגש, שהוא כתב את זה לימי ספירת העומר. כותב רבי יהודה, יונת אלם רחוקים, שושנת העמקים, תסובב בשווקים, איה דר שחקים, בעוזבה דת וחוקים, סבבו המציקים, ושמי השחקים וכוכבי מעונים, יהמון על בנים, היו חמדה לפנים, ככלי אין חפץ בה היו בכל המונים, ואב יבקש בניו, בכל עיר ומדינה, ותענה האיומה בית הייתה באומנה, אחרי בלותי הייתה לי עדנה? שואל, אחרי בלותי הייתה לי עדנה? כאילו מה אומר רבי יהודה הלוי? האבלות של ספירת העומר היא הגעגועים של יונה שמחפשת את הדרך הביתה. האבלות הזאת היא כל כך מדהימה, כי אומר רבי יהודה הלוי, צריך ללמוד את הפיוט הזה ככה לעומקו, אבל אומר רבי יהודה הלוי, מה זה ספירת העומר? ספירת העומר זה החקלאי שצמוד לאדמתו. זה לא משנה עכשיו אם אתם לוקחים את הפירוש הראשון או את הפירוש השני של אבו דרעם, האם זה בגלל שהוא טרוד במלאכתו, או האם זה בגלל שהוא דואג לתבואה שלו, בין כך ובין כך, הוא נמצא בימים נורא נורא דרוכים של אדם ספוג בתוך הטבע, ספוג בתוך התבואה, הוא אפוף בתוך החיטה והשעורה שלו. ופתאום נתלשנו. תחשבו על החוויה הזאת, נתלשנו מהבית. פתאום אנחנו אומה תלושה. פתאום אנחנו אומה שאין לה בית. יונת אלם הוא קורא לה. יונת אלם זה ביטוי של לקוח מספר תהילים. יונת אלם רחוקים, הוא אומר. אנחנו כל הזמן מחפשים בית. אומר, איך אנחנו יכולים לקרוא את ימי ספירת העומר של פרשת אמור, כשאנחנו כל כך תלושים, רחוקים מהבית? זאת האבלות שלנו. האבלות שלנו זה געגוע הביתה. זה הילד הזה שיושב רחוק, רחוק, יונת אלם רחוקים. הוא אומר, תגיד, אבא, אתה הפסקת לחפש אותי? זה הדבר הכי נורא. ומה אבא אומר? אבא אומר, תגיד, ילד, אתה לא רוצה לחזור הביתה? והגעגוע המטורף הזה, אומר רבי יהודה הלוי, זה הדמעות של ספירת העומר. אנחנו לוקחים את הימים האלה ומתגעגעים. ימים של געגועים, אבלות שהיא לא אבלות על מת, אלא זה אבלות על האובדן, אבלות על המרחק, על עיבוד הדרך הביתה, על הדרך הביתה. ככה מספר לנו רבי יהודה הלוי. ואני מדלג בגלל שהזמן ככה נגדי, אני מדלג קדימה. אני מדלג קדימה מתי שהוא מצאו נתיב לגעגועים האלה שמספר לנו רבי יהודה הלוי, דרך יציאה אל הטבע וחיפוש הדרך הביתה. המקור הקדמוני ביותר שמצאתי הוא מקור חסידי, באמת מקור נורא נורא מעניין, של סוף המאה ה-18, תחילת המאה ה-19. תראו, אני מקווה שאתם רואים טוב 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 את המסך. ומי שנרדם לי מול העיניים, בבקשה להתעורר, עכשיו לא ישנים. בסדר? או לסגור מצלמה, מי שישן, שיסגור את המצלמה. יאללה. אומר רבי צבי, כלומר, צבי אלימלך, אני יודע שהחסידים קוראים לו הרשמיילך.
הרש מיילך, צבי אלימלך מדינב, יהודי גלציאנר, מגדולי החסידים, שהוא היה מתלמידי התלמידים של רבי מנחם מנדל, באמת סיפור נורא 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 מעניין, אני צריך לספר אותו. רבי מנחם מנדל מרימינוב, זה היורצייט שלו למחורת ל"ג בעומר. זאת אומרת, בליל שבת יהיה יורצייט של רבי מנחם מנדל מרימינוב. ורבי מנחם מנדל, היו לו המון המון חסידים, אני חושב שכל חסידות גליציה, היא תלמידי תלמידיו של אותו מנחם מנדל. בסדר? והספר שאתם רואים מול העיניים, זה מאמר מיוחד לל"ג בעומר. עכשיו, נתחיל. אל תיבהלו, זה כתוב ביידיש, אבל לא באמת, לא באמת. זה כתוב בעברית חסידית. מנהג ישראל. עכשיו שימו לב, אתם קוראים ספר מסוף המאה ה-18. זה סוף המאה ה-18. בסדר? אולי תחילת המאה ה-19. אני יודע שמנחם מנדל נפטר בשנת תקע"ה, שזה 1815. למחרת ל"ג בעומר הוא נפטר. טוב? מנהג ישראל. אשר התלמידים בני בירב יורו בקשת ביום הזה. רגע, אני סוגר את המסך. זה נכון? אתם חשבתם שהגדנה הומצא בל"ג בעומר. נכון? אתם חשבתם שהתנועה הציונית המציאה את החץ בקשת עם בר כוכבא? קדחת. פה אתם שומעים על ספר מסוף המאה ה-18, אולי תחילת המאה ה-19, שאומר זה מנהג ללכת עם חץ בקשת בחוץ, ילדים בחיידר, ילדים בבית ספר, כן, הפריימרי סקול, הם יוצאים עם חץ בקשת, יורו בקשת ביום הזה, למה? שמעתי מאת כבוד אדוני מורי ורבי הרב הקדוש מנחם מנדל, כלומר, אתם מבינים, זה המורה שלו, מנחם מנדל, הטעם כי בימי רבי שמעון לא נראתה הקשת, כך אומר התלמוד, תכף אני אסביר את זה. בימי רבי שמעון, הכוונה רבי שמעון בר יוחאי, לא נראתה הקשת. והנה ביום עלותו למרום, שכידוע זה ל"ג בעומר, עושים הסימן הזה, עד כאן דברי המורה שלי, מנחם מנדל, עד כאן דבריו. והוא כאין ללמד בני יהודה קשת. ונראה לי, זה אומר הרב הרש מיילך, צבי אלימלך, אומר, נראה לי על דרך דברי אדוני מורי ורבי, כלומר בהמשך לדברי מנחם מנדל, המורה שלי, שהנה אמר רבי שמעון בר יוחאי לבן שלו, בספר הזוהר, בני, אל תצפה לרגלי המשיח, הוא כותב את זה בארמית, אני מתרגם לעברית, לא תצפה לרגלי דמשיחא, אל תצפה לרגלי המשיח, או לעקבות של המשיח, בסדר? עד דתתחזי קשתא בגוונים נהירים, עד שתראה את כל צבעי הקשת בצבעים ברורים, נהירים. הוא סימן התגלות אור מלך המשיח, אשר יגלה האור כי הוא טוב הגנוז. אז הוא אומר, זה יום התגלות האור של הזוהר, אנחנו רוצים להתפלל לאורו של משיח. תנו לי לסגור את המסך ולראות את העיניים המבועתות שלכם. לאן לקחתי אתכם? במסע שלנו, לאן לקחתי אתכם? לקחתי אתכם פנימה, פנימה, פנימה לעולם החסידות, שספוג מתוך עולם הקבלה. מה הוא אומר לנו? היינו מקודם בפיוט של רבי יהודה הלוי, על יונת אלם רחוקים, שמתגעגעת הביתה ולא מוצאת את הדרך הביתה, והיא צועקת, ואבא מחפש אותה. אומר מנחם מנדל מרימינוב, אומר לתלמיד שלו, רב צבי הירש מדינב, אומר לו, לצבי אלימלך, אומר לו, תשמע, אתה רואה את הילדים שהולכים עם קשת, אנחנו מבקשים לעורר משהו בעולם. מה אנחנו מעוררים בעולם? יש לנו מסורת. המסורת אומרת, בשם רבי שמעון בר יוחאי, שמגלה את הסודות, ולפי המסורת הקבלית, בלילה הזה זה ליל גילוי הסודות של רבי שמעון בר יוחאי, לפני שהוא מת מסר את הסודות. הנה ג'י אומר שהוא מהצאצאים של מנחם מנדל, אז אשריך. בקיצור, גילוי הסודות האלה, שאחד מהם אומר רבי שמעון לבן שלו, תשמע, אל תצפה לעקבות המשיח,
עד שתראה את הקשת במלוא יופיה, במלוא גווניה, בבהירות גמורה. מה אנחנו עושים, אומר מנחם מנדל? אנחנו לוקחים את הילדים ומלמדים אותם לראות חץ בקשת כדי לעורר את הקשת שתתגלה במהרה בימינו, שזה פעמי משיח. אנחנו רוצים לראות את הגאולה דרך העיניים של רבי שמעון. עוד מעט אני אגיע למשמעות הזאת של הקשת של רבי שמעון. אבל קודם כל אתם מבינים שמסורת עתיקת יומין בלג בעומר, יוצאים ילדים החוצה ומשחקים בחץ וקשת. קודם כל, זאת מסורת של ילדי ישראל. ילדי ישראל כנראה במקומות רבים, חץ וקשת. מה הם עושים כשהם רואים? קודם כל הם משחקים. והמורים שלהם אומרים להם, תתפללו שנזכה לראות את הקשת בגוונים השלמים שלה, שאז יהיה עקבתא דמשיח. אז יהיה עקבות של המשיח בעולם. ככה מתאר לנו רב מנחם מנדל מרימינוב. עכשיו, אם הייתי הולך למסורת הספרדית, הייתי הולך לספר אורח החיים, שאתם מכירים כמובן, שאומר, באותה תקופה אגב, באותה תקופה, הוא אומר, אנחנו הולכים להדליק מדורות אצל רבי שמעון בר יוחאי. ככה הוא אומר, אנחנו הולכים להדליק מדורות אצל רבי שמעון בר יוחאי, לעורר את אור הזוהר אל העולם. ועושים שם, זורקים בגדים, ועושים הילולות, כמיטב מסורת המזרח. זאת אומרת, ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי הייתה גם בארצות גליציה ופולין, וגם בארצות המזרח, או צפון אפריקה, והמסורות האלה לא השתלבו, הן היו שונות באופי שלהן, אבל הן השתלבו עם התאריך שלהן. וככה אני מוצא, אם אני ממשיך טיפונת הלאה, כי הזמן יורה בי, אני מגיע לאחד המתנגדים הגדולים להילולות של רבי שמעון בר יוחאי. תסתכלו. הוא כותב את זה בראשית המאה ה-19, רבי משה סופר, איך שמכנים אותו, אבי אבות האורתודוקסיה. נכון? רבי משה סופר שאמר, חדש אסור מן התורה. אומר לנו בראשית המאה ה-19, ידעתי, הוא יושב בפרשבורג. תחשבו, מה אנחנו יושבים בפרשבורג, אסטרו-הונגריה. אומר, ידעתי כי שמעתי. שעכשיו, אכשר דר, שמעתי שיש התעוררות של דורות קשרים, וממרחק יבואו, ידרשו את השם בעיר הקודש צפת, ביום ל"ג בעומר, בהילולה של רבי שמעון בר יוחאי. ואם כי כל כוונתם לשם שמיים, שכרם רב בלי ספק, על דרך ודילוגו עליי אהבה, ודליקו נרות עליי אהבה, הוא משחק עם המילה בשיר השירים, אבל מטעם זה בעצמו, אני אומר רבי משה סופר, אני הייתי ממפרושים שלא אצטרך להיות יושב שם ומשנה מנהגם בפניהם, ולא ארצה להתחבר עמם בזה. זאת אומרת, הוא היה, אני לא אגיד שהוא היה יקר, הוא היה מאוסטרו-הונגריה ואומר, זה לא בשבילי המנהגים האלה, הריקודים האלה, ההילולות האלה, זה לא בשביל, אני לא משתתף בזה, אז אני אומר, אני יכול ללמד עליהם זכות, אבל אני שומר את, אני לא בא לארץ, הוא אומר, עד כדי כך, אני לא בא לארץ כדי שאני לא אצטרך להיות שם ולשנות את המנהג שלהם, אז אני פשוט לא בא לשם, אז אני מה? אז אני מלמד תורה, אז החתם סופר כבר מספר שעולים לצפת, כנראה הוא מתכוון גם למירון, עולים ועושים את ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, ואז הוא אומר, אני לא, אני לא. טוב, אני צריך למהר, אז לאן אני מגיע? אני מגיע בעצם לתנועה הציונית. התנועה הציונית צריך להגיד ביאליק, שהוא לוקח את פס הקול של רבי יהודה לוי, אותו פס של יונת אלם רחוקים, או אם תרצו את הפיוט של שבת, יונה מצאה מנוח ושם ינוחו הגיעי כוח, אתם זוכרים את הפיוט הזה? העם אשר נע, כצון טעה, יזכור לפוקדו ברית ושבועה, לבל יעבור במקרה כאשר נשבט על הגעגועים של היונה הביתה. הגעגועים של היונה הביתה. בא ביאליק וכותב את השיר המופלא בעיניי מאחורי השער. בת יונים הומיה, בת יונים בעירה נחת מבים, ותוליכני לארץ הבחירה. כלומר, הוא לוקח את היונה ואומרת, אנחנו רוצים להגיע הביתה. זה ראשית, ראשית התנועה הציונית. אלה שירי הארץ של ביאליק. הוי, אמרו הגלים, הדגים במצולה, איך אבוא בשערי ארץ הסגולה, ומפתחי שבור, והדלת נעולה.
אין קול ואין עונה. יונה עם נער עדיין מדבקים על דלת השער. זה מדהים בעיניי. המפתח שבור, הדלת נעולה, איך פותחים, איך נכנסים. יונה עם נער עדיין מדבקים על דלת השער. אני רוצה להגיד, אתם יודעים, תרשו לי להגיד, בלי פוליטיקה, בנקודה הזאת, בדיוק בנקודה הזאת, חברה היהדות לכל גווניה בגעגוע הביתה. רוצים להגיע הביתה. מיהודה הלוי, דרך בני שכר, מנחם מנדלמרים, כל גווני היהודים, אל ביאליק, אל תנועת ההשכלה, אל יהודי צפון אפריקה, אל יהודי המזרח, כולם התגעגעו הביתה. ראו איך נגיע הביתה. ופתאום ל"ג בעומר מצא את עצמו בתור החג של השיבה הביתה. הסיפור הזה של יהדות מורדת, יהדות שלא מוכנה להישאר בגולה, יהדות שאומרת אנחנו מאסנו בגולה, יהדות שאומרת אנחנו רוצים לדהור על עריות כדי להגיע הביתה. פתאום לוקחים את בר כוכבא ואומרים אנחנו תלמידיו של בר כוכבא, ואנחנו רוצים בכל כוח לחתור אל הדרך הביתה. ל"ג בעומר הפך להיות הסמל, לא רק של הגדנ"ע, אתם יודעים את זה, הגדנ"ע לקח ל"ג בעומר בתור הסמל של גדודי הנוער העברי, החץ וקשת בתור היציאה לתנועות הנוער, החג הגדול של תנועות הנוער. אבל מה הסיפור? הסיפור זה לא כוחניות, הסיפור זה לא איזה יהדות של שרירים שאומרת לא אכפת לנו מאף אחד. זה אנשים שלא מוכנים יותר סתם להתגעגע ולבכות, אלא אומרים אנחנו רוצים עכשיו להתחדש בארץ ישראל. אנחנו רוצים לבנות את הקומה הבאה. ופה פתאום נפגשים כולם. כשאני חושב על המושג שכותב לנו רבי שמעון בר יוחאי, בתוך הסודות שלו, והוא אומר לבן שלו, בני היקר, אל תצפה לעקבות המשיח עד שתראה את הקשת בכל גווניה, באופן ברור. אני מסתכל היום, תרשו לי ככה באיזו אמירה כזאת, מסתכל על החברה הישראלית היום, אני מרשה לעצמי אפילו לצמצם ולומר אל החברה היהודית היום, ואני אומר, רבי שמעון, תגיד לי, אתה לא רואה עכשיו את הקשת בכל גווניה? אתה לא רואה את הצבעים שאנחנו כל כך ססגונים, אנחנו כל כך שונים, אנחנו כל כך מגוונים, אנחנו מלאי מלאי דעות, מלאי שיטות, מלאי השקפות, אבל אנחנו כמו הקשת המקורית, כולנו כולנו יונקים מאותה שמש, ואנחנו חוצבים מאותם עננים את קרני השמש. אנחנו שבירת הקרניים של השמש בתוך הענן. זה ההתגשמות הגדולה ביותר של יהדות בת זמננו. התנועה הציונית, התנועה היהודית של שיבה הביתה, זה אנחנו. ולכן, אתה יכול להגיד, הנה, הנה העקבות של המשיח שעליהם אתה מדבר. אני יודע, אני נשמע לכם נורא נורא משיחי, נשמע נורא, אבל אני לוקח את פס הקול, פס הקול של רבי שמעון בר יוחאי לבן שלו, תחפש את הקשת בכל הגוונים. אז הנה מרים, את אומרת לי, כשהתאחדו כל הגוונים, כי קשת חייבת להיות באמת אחת. אתה לא יכול לראות צבעים עם מחיצות ביניהם. אין שום משמעות לקשת, שום משמעות לקשת, כשאתה לוקח כל גוון ואומר, אני הבלעדי, אני הצבע היחיד, רק אני והשאר לא קיים. הרעיון של הקשת זה שבירת המחיצות שביחד יוצרים את שבירת הקרניים של השמש בתוך הענן. זה הסוד שביקש רבי שמעון בר יוחאי לגלות לבן שלו. אסור להסתכל עליו, אתה יודע, ג'יי? צריך פשוט להיות, אתה צריך להיות שם. כשאתה חי בתוך המציאות, אתה לא יכול להסתכל כי זה אתה. אתה מכיר את המושג הזה שאין בעל הנס מכיר בניסו. אתה לא יכול לראות את המציאות כי זה אנחנו. אנחנו גווני הקשת. מה אומר רבי שמעון בר יוחאי? הוא אומר, כשתראה את הדבר הזה, אתה תדע שאתה בעקבות המשיח. אתה תדע אם תרצה את הצד הבא שאתה כבר בדרך הביתה. אתה בדרך הביתה. החוויה הגדולה הזאת מצאה את עצמנו, אני חוזר אל אותו מנהל בית ספר, ששאל אותי הבוקר, מה אני הולך לספר לילדים שלי? מה אני הולך לספר לתלמידים?
אני לא רוצה את הכוחניות של בר כוכבא, ואני לא רוצה לדבר על הפולחן הפולקלוריסטי הזה של מירון ורבי שמעון. ואני אמרתי לו, אולי תספר על השיבה הביתה, אולי תספר על ההתחדשות שלנו, איך רבי שמעון בר יוחאי ובר כוכבא משתלבים יחד לסיפור הישראלי. נכון, אפשר לעשות ועדת חקירה על בר כוכבא, ויושפט הרכבי כבר עשה את זה, ולהגיד, גוואלד, גוואלד, לאן הוא לקח אותנו? אפשר לקחת את רבי שמעון בר יוחאי ולהגיד, מה זאת ההילולה המטורפת הזאת? מה אתם חיים באיזה ללה-לנד של פסטיבל? לא. אבל אפשר גם לספר את הסיפור אחרת. אפשר, כמו שניסיתי להגיד לכם בהתחלה, לבוא יותר רכים. לא לבוא עם סכינים. לא לבוא בציניות, לא לבוא באיזו התחככות אלימה של או אתה או אני, לבוא רך, לבוא מזמין, לבוא סקרן, לבוא להקשיב, לבוא להיות חלק מהסוד. וכשאני שומע את הגעגועים שלהם, ואני מסתכל על המציאות בת זמננו, אני אומר, וואו, איזה אושר יש לנו לחיות כאן, כאן על האדמה הזאת, עם הריח של החקלאות הזאת, עם התבואה הזאת שממלאת את השדות, עם השפה הזאת ועם העם הזה, ומותר לי להגיד באיזושהי אמירה מאוד סחרינית, שכמה טוב שהוא כזה. תשכחו מהפוליטיקה, תעשו לי טובה לחמש דקות, תשכחו מהפוליטיקה שמתחככת למקומות מאוד ארסיים. גם האנשים האלה שנמצאים שם עכשיו, רוקחים כל מיני מרקחות, גם הם חלק מהסיפור הזה. אנחנו רק צריכים להאמין שהגוונים טובים לנו. אנחנו צריכים לא לפחד מהם, אנחנו צריכים פשוט לבוא בעין אחרת על הדבר הזה. ואיזה שיר שמים לסוף, תגידו. אני אגיד לכם, אומרים לי, תשים את רבי שמעון, תשים את רבי שמעון, אבל בא לי לשים את רבי שמעון אחר. יש את השיר של רבי שמעון בר יוחאי המפורסם, של נמשכת אשריך, שמן ששון מחבריך, שהוא מדהים ביופיו, שיר קבלי מאוד. יש כמובן את ישעיה בישראל, בר כוכבא שמו. אבל אני הולך למקום הרבה הרבה יותר רך. אני אגיד לכם רק את הרקע. יש מסורת תלמודית. מסורת תלמודית עתיקה עתיקה, שאומרת שכשרבי שמעון בר יוחאי מתווכח עם התלמידים, עם החברים שלו, בעולם ההלכה, הרבה פעמים, רוב הפעמים, הלכה לא כמו רבי שמעון. הלכה כמו רבי יהודה, הלכה כמו רבי יוסי, הלכה כמו כל... והלכה לא כמו רבי שמעון, אבל אז בא התלמוד ואומר, אם אתה נמצא במציאות מאוד מאוד מיוחדת, מה שנקרא בשפה הרבנית שעת הדחק, ככה זה נקרא, אם אתה נמצא בשעת הדחק, אז תשלוף את רבי שמעון, כי כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. מה זה אומר? כי רבי שמעון היה אדם שלמרות שהוא היה מבני עלייה, למרות החוויות המיסטיות שלו, למרות שנות המערה שלו, כשהוא פסק הלכה לאנשים, הוא תמיד תמיד פסק עם עין טובה, כמה שאפשר להקל על האנשים. היה לי דוד, איש יקר נורא, שיקו, יהושע הגר, והוא אהב נורא את רבי שמעון בר יוחאי, הוא כתב מאמר שהוא אסף את כל פסקי ההלכה של רבי שמעון בר יוחאי, והראה כמה הוא עזר לחקלאים לעבור את העונה, כמה הוא עזר לאנשים להתפרנס, עין טובה הייתה לו לאותו רבי שמעון, כנראה כשהוא יצא מהמערה. וכשאומרים כדאי רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק, זה הפך להיות מין המנון שכזה. רבי שמעון בר יוחאי, שכשיש לך איזה מועקה על הלב, כשאתה מרגיש שאתה צריך עזרה, כשאתה צריך איזה כתף, אתה צריך להישען על מישהו, אז אתה נוסע לרבי שמעון, ואתה אומר, רבי שמעון, אפשר לשים עליך ראש, אפשר לקבל חיבוק, אפשר לקבל עין טובה, אתה יכול להרים אותי מהמקום שאני נמצא, וככה נוצרה המסורת, שיהודים, יהודים מכל הגוונים, נוסעים אל רבי שמעון. אז הנה, קחו טיפונת קטנה, של דוגמה קטנה, מנסיעה של שולי רנד, אל רבי שמעון. יאללה. רגע, צריך לסגור את זה. שבע בערב על הכביש הישן המוליך רפאל אחי ואנוכי מחכים למכונית שתיקח אותנו
לרבי שמעון. רוח מביאה באפנו את ריח החריש, שמיים מגדירים מעלינו, יום הולך ומחריש. שעה אחת עוברת, אף מכונית לא עוצרת, לילה סמיך מעל כתפנו מתעטף. אין לנו אמא מלבדך, אני פתאום פוחד בתוך החושך. גשם מתחיל לטפטף. כבר עמדנו לסוב על עקבנו, לשוב לאחור. זוג פנסים פוצע את הלילה השחור. בחסדי שמיים סוף סוף עוצרת מכונית. חסיד מירושלים וביתו השתקנית, עכשיו נוסעים לרבי שמעון. כדור שחור גולש אצלי בתוך הבטן, מפעל אחי נרדם אצלי על הכתף. אין לנו אמא מלבדך, אני פתאום פוחד בתוך החושך. גשם ממשיך לטפטף. שעת רחמים ואת רצון, רפאל אחי ואנוכי מגיעים בלי כוחות לחצר הקטנה של רבי שמעון. רוח נושך כמעט ואין אנשים, בלב מלא תקווה אל הקודש נכנסים. שלום רבי שמעון, זה פה אני, זה רפאל. באנו מרחוק ולא כל כך יודעים איך להתפלל. זה אמא שדורכת כך רפאל, הכל לא נסדר. ראוי רבי שמעון, נשמח עליו בשעת הדחק. כדור שחור מתפוצץ אצלי בתוך הבטן, רפאל אחי בוכה פורק אצלי על הכתף. אין לנו אמא מלבדה, אני כל כך כועס בתוך החושך. גשם על פח מתופף. הסתתמו המילים, יפשו הדמעות. פתאום בתוך החושך אין רפאל בוערות. זוכר הוא אומר לי, הטיול ההוא בחולות, איך אבא לאמא היו שרים בשני קולות. בבוקר על הכביש הישן מוליך, רפאל אחי ואנוכי מחכים למכונית שתיקח אותנו מהר לאמא.
טוב, עד כאן שולי, אני רוצה להגיד לכם תודה, ואני רוצה להחזיר אותנו אל הקשת של רבי שמעון בר יוחאי, ולהאמין שזה אפשרי, ואל תגיד, אומר רבי שמעון לבן שלו בלילה הזה, אל תגיד עקבות המשיח, עד שלא תביא את הקשת במלוא גווניה. אז יש על מה לעבוד, שיהיה לנו שבת שלום, בעזרת השם, מחר אנחנו בקבלת שבת, עם ל"ג בעומר, ובעין טובה לכולם, להתראות.